אלירן, מה אומרים אצלנו לתקיפה הזאת? תשמעי, ישראל נאלצת בשבועות, בשנים האחרונות, להתמודד בשתי זירות משתנות ולא ברורות. הזירה הצפונית, סוריה, עם כל השינויים שקורים שם ועוד יקרו בתקופה הקרובה עם עזיבת רוסיה וארצות הברית. הזירה השנייה, כמובן הפלסטינית, בעקבות הסכם הפיוס הלא ברור הזה בין פתח לחמאס. מה ההשלכות שלו על ישראל עדיין לא ברור, נדבר על כך בהמשך. אבל נתניהו מציב גם היום קו אדום ברור מאוד אל מול התקיפות של סוריה אל מול ישראל. בואו נשמע קטע מהדברים שלו. המדיניות שלנו ברורה. מי שמנסה לפגוע בנו, אנחנו פוגעים בו. היום ניסו לפגוע במטוסנו, לא מקובל עלינו. חיל האוויר פעל בדיוק, במהירות, והשמיד את מה שצריך להשמיד. אנחנו נמשיך לפעול במרחב ככל שדרוש כדי להגן על ביטחון ישראל. כן, חבר הכנסת יואב קיש, אתה שירתת כטייס קרב בחיל האוויר. האם הסוללות האלו מהוות איום של ממש? תראי, אני מכיר את המטרות האלה, אני התאמנתי על תקיפת המטרות האלה בדיוק. צריך להגיד שבסופו של דבר מדובר בסוללה, היא סוללת קבע. במקום ידוע מראש, יש היום גם טקה הרבה יותר מתוחכם, זה משהו קצת מהדור הישן. יש בינו לבין למשל מה שהרוסים הכניסו לסוריה, הבדל של שמיים וארץ. עדיין אין ספק שטוב עשו בחיל אוויר וטוב עשה הקבינט וראש הממשלה שינחו את חיל אוויר להגיב על הדברים האלה, כי זה לא בא סתם. אני מזכיר לכולם, לפני מספר חודשים היה שיגור על מטוסי חיל אוויר בפעילות מבצעית עם טיל שיורט על ידי החץ ונפל בירדן, וכנראה אמרו בפעם הבאה שהסורים יורים על כוחותינו, יורים על המטוסים, אנחנו מגיבים. טוב שכך. המטרה עצמה היא הושגה, התקיפה היא הייתה כנגד סוללה מבצעית של הסורים שמשם ירו את הטילים. כאתגר מבצעי זה לא היום ליבת האיום, אבל יש פה מסר מאוד ברור, ישראל תמשיך לפעול חופשי, ומי שינסה לפגוע באינטרס הישראלי, אנחנו נפגע בו. כן, אני מסרטטת קווים אדומים שאומרים אל תפגעו בחופש הטיסה שלנו. אנחנו רוצים לחזור לנועם אמיר, כתבנו, שוב עם הדיווח על התקיפה היום. נועם. כן, ליטל, אז מה קרה שם בעצם? נתחיל עם זה שמטוסי חיל האוויר ממריאים הבוקר לגיחת צילום בכלל בשמי לבנון. והגיחה הזאת מסתברת, נקלטת במקמי הרדאר של אותה סוללה שהותקפה שעתיים לאחר מכן, והסוללה משגרת טיל, אומנם טיל יחסית ישן ולא מהמתקדמים, אבל בהחלט מהווה איום על אותה גיחה. אז קודם כל צריך לומר, אנחנו, המטוסים שווים בשלום והכל בסדר, אבל בהתייעצות ביטחונית מחליטים שמכיוון שמדובר באותה סוללה ששיגרה כבר טילים לעבר שטח ישראל, וכמו שהזכיר חבר הכנסת קיש קודם לכן, יורתה על ידי טיל חץ, הוחלט הפעם להגיב לאירוע הזה, ובעצם להעביר מסר ברור לסוריה. בפעם הקודמת אמרנו שאנחנו נשמיד את הסוללה, הפעם זה קורה, ובאמת מטוסי חיל האוויר מקבלים פקודה להמריא מחדש. הפעם משגרים ארבעה טילים לעבר המקם של אותה סוללה. הם לא משמידים את הסוללה, הם משמידים את האלמנטים שמפעילים אותה, כן. ובעצם מנטרלים אותה מכל שימוש. עכשיו, האירוע הזה בסיפור פה מסתיים. למרות האיומים של אסד שהם יגיבו בחריפות, בישראל מעריכים שהאירוע הזה נגמר, המסר עבר בצורה ברורה, והעובדה שהסורים מדברים על כך שהם פגעו במטוסי חיל האוויר, מעידה על כך שהסורים מסמנים בסביבה שלהם, ברטוריקה שלהם, אנחנו הגבנו, פגענו, ובזה זה נגמר. אז כנראה שאנחנו מאחורי האירוע ליטל.